ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה של פישר טכניק להקמת דגם בסיסי של רובוט רכב. אני היום אסקור בפניכם את רשימת הרכיבים כדי לבנות את הדגם, נראה מהיכן כל חלק הגיע ונבנה ביחד את הדגם. אז ראשית כל נעבור על רשימת המלאי שלנו שהכנו מראש. מומלץ מאוד לתת לתלמידים את כל החלקים מוכנים מראש, בין אם בשקית פלסטיק, בין אם מדובר בקופסת פלסטיק מסודרת. העיקר שאת מלאכת החיפוש והאיתור של רכיבים אנחנו נעשה מראש ולא נשלח את התלמידים לחפש ולפשפש בערכה. המטרה היא לשמור על הסדר כדי שהערכה תחזיק אצלנו הרבה מאוד זמן. אז הכנו מראש את רשימת הרכיבים, בואו נעבור עליהם. ראשית נעבור על הרכיבים שלא הגיעו משקיות אלא נמצאים באופן מפוזר בערכה, שזה ראשית הבקר שלנו, המוח, הבסיס של כל רובוט, הבטריה שאחראית לתת לרובוט את החשמל ואת האנרגיה שהוא צריך, שני מנועים גדולים נקראים מנועי אנקודר, 3 חוטים שהכנו מראש, 3 חוטים, הם מחברים כל חוט עבור מנוע וחוט נוסף לבטריה. אז הדגם הבסיסי שלנו דורש 3 חוטים שאת ההוראות כיצד להכין אותם כבר הצגנו בסרטון נפרד שאפשר לגשת אליו ברשימת סרטוני ההדרכה של פישר טכניק. כעת בואו נראה את החלקים שמגיעים מהשקיות השונות. אין סדר מסוים לאריזת השקיות בערכה, מכיוון שפישר טכניק לא יודעים איזה דגם אנחנו מתכוונים לבנות, אז החלוקה היא מאוד שרירותית. אז בואו נראה מהיכן מגיעים כל החלקים. אז ראשית כל, כדי להפוך את הצמיגים שלנו לגלגלים, אנחנו צריכים להכניס בהם פנימית. שני חלקי הפלסטיק הפנימית שמאפשרים להרכיב את הצמיגים על גבי המנוע נמצאים יחד עם הציר הארוך בשקית שמכילה בין השאר גם את הפרופלור הכחול, כך יהיה קל לאתר אותה. שני הג'אנטים שלנו, הפנימיות, וכמובן הציר הארוך השחור. כדי לחזק את הגלגל על גבי הציר של המנוע, הגלגל הולך לשבת על הציר של המנוע, כדי לחזק אותו אנחנו נדרשים לעבוד עם מה שנקרא בורג פרפר, ששני הברגים הללו נמצאים בשקית עם גלגלי השיניים האדומים. נמצא שם שני ברגי פרפר ונחלץ אותם החוצה. החלקים הבאים, הגלגל האחורי הירוק ושני החלקים שנשתמש בהם כדי לחזק את הבטריה על גבי הרובוט. יש לו מסילה מצד אחד ובליטה מצד שני. זה מאותו עיקרון הרכבה של פישר טכניק, שבה אנחנו מחליקים את הבליטות לתוך המסילות השונות כדי לקבל חוזק מקסימלי. שלושת החלקים הללו נמצאים בשקית עם הגלגלים הירוקים, מאוד קל לאתר אותה. שם נשלוף גלגל ואת שני החלקים שיש להם בצד אחד כאמור את הבליטה ובצד שני את המסילה. ולבסוף לבני הבניין שלנו, גם הלבנים הכפולות השחורות וגם הלבנים הריבועיות האדומות, אלה עם החור במרכזן שמאפשר לי להשחיל בפנים את הציר בעבור הגלגל האחורי למשל. כל הלבנים הללו, 9 לבנים שחורות ו4 לבנים אדומות, כולם נמצאים בשקית הלבנים שלנו שנמצאת בחלק התחתון של הערכה. אוקיי, ניגש למלאכת ההרכבה. ראשית נרכיב את החלק הקדמי של הרובוט על ידי החלקה של 5 לבנים כפולות אחת בתוך השנייה. כל חלק נכנס במסילה של הלבנה הבאה, כאמור מסילה, בליטה, ואנחנו מחליקים פנימה כדי לקבל 5 לבנים מחוברות זו לזו. אוקיי? שימו לב שבשיטה של פישר טכניק יש לי כניסות, אפשרות להשחיל לבנים נוספות ממרכז המסילה ולא רק מההתחלה החוצה, אז תלוי בדרך שבה חיברתם, יהיה לכם רווחים מוכנים להשחלה של לבנים נוספות לפי הצורך. אבל כרגע לא משנה בעצם הדרך שבה חיברתם, כל עוד יש לכם
5 לבנים מחוברות זו לזו. השלב הבא הוא להרכיב 2 לבנים אדומות על גבי המסילה, שעליהם מתלבש הבקר. אז נכניס לבנה אדומה ונסיע אותה ברגישות אבל בנחישות, כמו שאומרים, על גבי המסילה. שימו לב איך זה מתבצע. המטרה שלי היא שכל לבנה אדומה כזאת תשב בין החיבור של הלבנה האמצעית. כלומר, אני אכניס 2 לבנים אדומות, שמה שיפריד ביניהן זה בדיוק הלבנה האמצעית. הסיבה שאני עושה את זה כי זה המרחק האידיאלי, המרחק המדויק, שיתאים לחריצים שנמצאים על גבי הבקר, שהולך לשבת עליהם. אוקיי? גם על הבקר יש חריצים, מסילות, שבהם אפשר להשחיל, והוא הולך לשבת בדיוק על הלבנים האדומות. אבל לפני שאני מכניס את הבקר, מה שאני רוצה לעשות זה להכניס את המנועים. אוקיי? כאשר הציר כלפי חוץ, כי הגלגל אמור לשבת עליו, אני אשתמש במסילה הבילט אין על גבי המנוע, כדי להשחיל אותו לתוך המסילה השחורה. וכך, מההתחלה, על גבי המסילה, אני יכול להשחיל את המנוע בצורה הבאה. אותו דבר צד שני. לוקח את המנוע, שעליו יש את הבליטה בצורת מסילה, לתוך המסילה השחורה מן הצד השני, כאשר, שוב, הציר חייב להיות כלפי חוץ. ציר כלפי חוץ, משחיל לתוך המסילה. קצת יותר מדי, צריך להיות בכל זאת מקום לגלגל. ומה שקיבלתי, בסופו של דבר, זה את החלק הקדמי, שיש בו 2 מנועים, שאליהם התחברו 2 הגלגלים. יש לי את הפגוש הקדמי, ואת החלק שעליו יתלבש הבקר, שזה בדיוק השלב הבא. השלב הבא הוא להלביש את הבקר על גבי 2 הקוביות האדומות. החלק שאותו אני אלביש הוא יהיה החלק הקדמי של הבקר, זה עם כל הכניסות של ה-USB, של ה-USB של המצלמה, של ה-USB של הכבל טעינה, של כרטיס ה-SD ושל כניסת הספק כוח. זה החלק שאותו אני ארכיב. אם אני אהפוך, אתם תראו שזה מתאים בדיוק. הקוביות האדומות, אם הקמתי אותם כמו שצריך, ייכנסו בקלות, בלחיצה פשוטה, למסילות של הבקר. כעת אני אכין את הגלגלים ואני ארכיב אותם בשני הצדדים של המנועים. אני אקח צמיג, אני אכניס לו פנימית אפורה, ואני אוודא שהיא נכנסה כמו שצריך. זה אומר שאני צריך לתת כמו נשיקות קטנות לאורך כמו שצופתים לחי של תינוק, ואני אקיף מסביב כדי לדאוג שמשני הצדדים הצמיג יתלבש על הפנימית בצורה מושלמת. אם אני לא אכניס את כל החלק של הצמיג פנימה, אז אני אראה שכשהוא נוסע, הוא נוסע בשמיניות. אבל כרגע הוא נכנס כמו שצריך, ואנחנו מוכנים לעבוד איתו. בורג פרפר, אני אבריג, אבל אקפיד לא להבריג עד הסוף. כאמור, החלק הזה אמור להיכנס אל תוך הציר. אם אני אבריג חזק מדי, הוא יהיה הדוק מדי, והוא לא יוכל להיכנס פנימה. אני צריך להבריג את ההברגה הסופית ממש כשהוא כבר על הגלגל. אנחנו נראה איך לעשות את זה. אז כרגע אני מבריג כמעט עד הסוף. זאת אומרת, ברגע שיש לי קצת התנגדות, אני מפסיק, משאיר אותו בצד. בצורה דומה, גלגל שני, פנימית פנימה. נשיקות ללחי של התינוק, לחיצות עד שכל הגלגל בתוך הפנימית. ובורג פרפר, שאותו אני מסובב, אבל מקפיד לא להגיע עד הסוף, כדי שאני אוכל להשחיל פנימה את הציר של המנוע. אוקיי, עכשיו נכניס את הציר אל הגלגל, נסובב, אם הוא הדוק מדי, נשחרר טיפה, ונכנס פנימה. אחרי שהגלגל נכנס פנימה, אני צריך לחזק את בורג הפרפר. כדי להגיע אליו אני יכול להשתמש בציר למשל. אני יכול להחזיק את הגלגל, כמו שאתם רואים, אני אוחז אותו
כדי שהוא לא יזוז, ואז את החצי סיבוב האחרון שנשאר לי, או הסיבוב, אני עושה כשהגלגל על הציר. אוקיי, יש התנגדות, אני עושה, לא צריך יותר מדי, מרגיש שהוא צמוד היטב, ועוברים לגלגל השני. באותה צורה, משחיל על הציר, שוב סגרתי יותר מדי, נשחרר טיפה, משחיל על הציר וסוגר את הסיבוב כשהגלגל נמצא על המנוע. אז אני אסיים את הסיבוב, את החצי סיבוב שנשאר. סליחה, אני אסיים את הסיבוב של בורג הפרפר, כאשר הגלגל, אני מחזיק אותו כדי שלא יזוז, ומסובב, לוחץ פנימה את הציר. עוד פעם, בורג פרפר, הציר שלי כדי שיאפשר לי גישה נוחה, מחזיק את הגלגל ולוחץ כדי לסיים את הסיבוב וההידוק על גבי הציר. חזק, מרודק היטב, אפשר להמשיך. השלב הבא זה השלב של הגלגל האחורי. הגלגל האחורי דורש לבנה שחורה ולבנה אדומה. נחבר אותם. לבנה שחורה ולבנה אדומה. נחבר אותם. חשוב לי לחבר אותם בצורה כזאת שוב. כדי לחבר את הגלגל האחורי, אני ראשית אשחיל למסילות האחוריות שני לבנים שחורות. על גבי הלבנים השחורות אני אמקם לבנים אדומות, כאשר את החור שבו אמור לעבור הציר אני אקפיד לשים ככה שהוא יוכל לעבור בשני הכיוונים. זה הראשון. וזה השני. וכעת הציר יכול לעבור ביניהם. נעביר את הציר בלבנה הראשונה. ניקח את הגלגל שהציר אמור לעבור דרכו. נשחיל את הגלגל על גבי הציר ונעביר אותו הלאה. אוקיי? אפשר להפריד עכשיו טיפה. הגלגל אמור להיות חזק על הציר, זה הציר שזז על גבי הלבנים. אוקיי? זה החלק האחורי של הרכב שלנו. והדבר הבא הוא בטריה. כדי להרכיב בטריה, אני אשתמש בשני הלבנים השחורות האחרונות שנותרו. אחת למסילה החיצונית, אחת למסילה החיצונית השנייה, הנגדית. זה רוחב מדויק שיאפשר לי להשחיל את הבטריה שלי. אוקיי? המסילה של הבטריה נכנסת בתוך הלבנה. הבעיה היא שכרגע הלבנים באוויר, אין שום דבר שימנע מהם להחליק החוצה. בשביל זה הכנו מראש את הלבנים הללו שהם יהיו תופסנים שלה. אנחנו נשחיל את הבליטה, את הצ'ופצ'יק של הלבנה האדומה, ממש פה מתחת, על גבי הכניסה של מסילה של הבקר. כלומר, הלבנה האדומה נכנסת לבקר מהצד, כדי שהיא תוכל מצד אחד להחזיק את הלבנה השחורה, אוקיי? ככה, מהצד, ונכניס פנימה, ועכשיו הלבנה האדומה תומכת בלבנה השחורה מתחת. אותו דבר צד שני. אני לוקח את הלבנה האדומה, אני דואג שאני מגיע מהצד, והצ'ופצ'יק יושחל לתוך המסילה האחרונה, אותה מסילה שעליה השחלנו את הלבנים של הגלגל. מהצד, משחיל פנימה, ותפסתי, בגלל שנכנסתי מהצד, תפסתי עם חלק מהלבנה שנמצא מתחת לבקר, וחלק שנמצא מתחת ללבנה השחורה.
אוקיי, סיימנו את הרכב, נשאר רק לכוות אותו. כדי לכוות אותו אני צריך מצד אחד חוטים שיחברו את שני המנועים, מצד שני חוט שיחבר את הבטריה. לחבר את הבטריה מחברים פלוס לפלוס ומינוס למינוס. לא משנה כאמור איזה צבע אני בוחר לאיזה כניסה, כל זה ששומר שהכניסה של המינוס תיכנס למינוס גם על הבקר. לכן אם בחרתי שהמינוס יהיה האדום והפלוס יהיה הירוק, אז אני צריך לדאוג שגם בצד של הבקר המינוס יהיה האדום והפלוס יהיה הירוק. פלוס לפלוס ומינוס למינוס. אוקיי. שני המנועים, מחברים אותם כל מנוע לכניסת M עבור מוטור נפרדת בבקר. מנוע אחד ל-M1, מנוע שני ל-M2. כל מנוע דורש חיבור כפול. אז נסתכל על המנוע. למנוע יש שתי כניסות חיצוניות שמתאימות לחוט שלנו, וכניסה אמצעית עבור החיישן האנקודר של המנוע, שאותו כרגע אנחנו לא מחברים. לא משנה איזה צבע נבחר, לאיזה צד. ההבדל בין הצדדים ישפיע על הכיוון סיבוב של המנוע בזמן התכנות שלי. ואם אני אחליט שחיברתי אותם בצורה הפוכה, אני אחרי זה אחליף אותם, אצליב ביניהם על גבי הבקר. יהיה יותר קל. אני אשחיל את החוט דרך הכניסה הזאת כדי להקל על החיווט. ובצורה כזאת שתי הכניסות של המנוע נכנסות לשתי הכניסות שב-M1 על הבקר. לא משנה כאמור מה הירוק ומה האדום, כל עוד אני מכניס ל-M1 את אותו חוט של המנוע. בצורה דומה אני אעשה עבור המנוע השני. גם כאן אדום, ירוק, לא משנים הצבעים. נכניס את החוט דרך המרווח שבין הבקר לבין הפגוש שלו, ונחבט בצורה דומה ל-M2. שוב, לא משנה הירוק או אדום, זה רק משפיע על הסיבוב של המנוע, שאותו אני יכול לשלוט גם בתוכנה, בסקרץ', וגם על ידי הצלבה. אוקיי, אז קיבלתי שני חיבוטים ל-M1 ו-M2 עבור שני המנועים, ולכניסה של הכוח של הבטריה. סיימתי לבנות את הדגם הרובוט שלנו, לחיצה ארוכה כדי לוודא שהוא מקבל את הכוח. כן, הוא נדלק. סיימנו את שלב בניית הדגם. אני מודה לכם מאוד שהצטרפתם אליי. נתראה בסרטונים הבאים. כל טוב.